תודה שחזרתם לערוץ שלי, אני יאלי, והיום אני אראה לכם שקית שזאתי, שחברה שלי הביאה לי מלא צעצועים, ואני אראה לכם. זה חתול, נעים מאוד, ואני אראה לכם עוד. אז זה חתול נעים מאוד, שהוא בצבע לבן וורוד, כמו שאתם רואים. באוזניים שלו יש נצנצים, וגם באף ובעיניים יש נצנצים ורודים. ופה יש נצנצים זהב, ותראו אותו. בואו נעבור לדבר האחר. אז זה חוברת עיצוב, אז בואו נראה לכם אותה. אז אני לא יכלתי להתאפק, אז הנה הנצנצים, כמו שאתם רואים, אז אני אראה לכם. אז תסתכלו, זה חוברת עיצוב, וכמו שאתם רואים, הנה הנצנצים. והנה זה, והמדבקות. כמו שאתם רואים, לא יכלתי להתאפק. לא יכלתי להתאפק. אז זהו. בואו נעבור לדבר הבא. זה נראה לי כמו חוברת עם, כמו שאתם רואים פה 4 דפים, שזה נראה לי זה הם צובעים ככה וזה הופך לדברים האלה. בואו נראה. אז בואו נראה. וואי, זה באמת עובר. טוב, בואו נעבור לדבר הבא. וואו, מה חכים? בואו נפתח, זה ממש קשה לפתוח, אני הולך להביא מספריים. אז הנה פתחתי. וואו, זה מחק, זה נפתח, כמו שאתם רואים. אז זה נראה לי כמו מטבח או משהו כזה. לא נפתח את האחר. וואו, פושית. איזה יפה, אבל לא צריכים לשים. אז היו צריכים לשים פה אדום וזה פושית. זה מתפרק. פרפר! מה זה? חסר לו חלק. טוב, אז הנה הוא מתפרק ככה. הבנתם? בואו נרכיב אותו בחזרה. אחרי שזה לוקח לי מלא זמן. דקה, אני הולכת להרכיב את זה. לא צריך להרכיב טוב, בואו נשאיר את זה בצד. אז הנה החלק שלי. נראה לי כמו שואב הדבר הזה.
למצלמה. טוב, בואו נראה איך היא מתפרקת. אז ככה. עכשיו הבנתי. עכשיו אני אראה לכם, וזה נראה, וזה טלפון, ככה. אז בואו נראה לכם את כל הדברים הקטנים, שזה ככה. אני ארכיב אותם ואני אראה לכם אחד אחד. זה טלפון, כמו שהראיתי לכם. הנה, זה פרפר. והנה. נפל את זה. טוב. אז בואו נעבור לדבר הבא. וואו, זה גדול. הוא נפתח. זה נראה לי כמו זה שהיה לנו. דקה נפתח. אז הנה זה. זה של פרוזן. עכשיו הבנתי. בואו נראה. בואו נראה. נראה לי שזה כמו בתמונה פה, הכוללת. טוב, אני הולכת למלות מים וכבר חוזרת. מתי שאחותי הלכה למלות מים, אז אני אספר לכם קצת עליי. אז אני באחותה, אני בת 6.5, ואני בכיתה א', ונכון זה מעצבן ללמוד בעברית, אין לי כבר כוח ללמוד, אין לי. ומי שבבית ספר, אז הוא יודע מה זה, מי שלא, אז הוא לא יודע. מה לעשות? אבל כאן זה הכי כיף. קצת לשחק וזה, אבל זה בסדר שיושבים במפגש ואז שומעים לגננת. זה מה זה מעצבן, אבל הפסקות זה הכי כיף. טוב, אחותי באה. אז בואו נתחיל בראשון. זה נראה לי אחרון. טוב, בואו נעבור לדבר הבא. יואו, אני לא מאמינה שהביאה לי סוכריה, טוב, אני אלך לפתוח. אז הנה פתחתי אותה, אז זאת סוכריה ממש טעימה וצבעונית, ובואו ניתן אותה. אז טעימה. טוב, בואו נשים אותה בצד. אז תרשמו לערוץ שלי ותרשמו לי למטה. אז תרשמו למטה ותרשמו לי איזה סרטונים אתם רוצים לראות. ואני אעשה לכם אותם ויעלה. תודה שצפיתם בי.